הסמכות שלו. מאה מוסדמה, אני קצת משתלם. צריך את הצבאי סבור, צריך להגיע לפה עוד מעט. כרגע את מצולמת באזור שמוצב שאת הצבאי סגור. במידה ואני אראה אותך בצורה ההפגנות, את תעצרי, כי כרגע הכרזתי לך על צו שאת הצבאי סגור. תודה רבה. שאני אראה את הצו. כשהצו יגיע, תראו.